את רוצה לספר לנו מה אנחנו עושים היום? אנחנו עושים היום, אנחנו לומדים, מה אנחנו לומדים? לשרוד בטבע. נכון, ומה אנחנו עשינו עכשיו? אנחנו לקחנו מים, אוקיי? ומה שמנו במים? הרבה הרבה הרבה? עלים שבמרפא. עלים ו- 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 וקצת חול ולכלוכים, נכון? ואנחנו בעצם לומדים איך? לשרוד בטבע. כי הדבר, מה הכי חשוב לגוף האדם? מים. מים, ואם אנחנו לא נאכל בטבע לשרוד ולשתות מים, כן, מה יקרה? אנחנו נתייבש ונמות, נכון? אז אנחנו צריכים, שיעור מספר אחד זה איך להשיג לעצמנו מים נקיים, נכון? נכון. חול. חול. חצץ. חצץ. למרות שאתם חושבים שזה אבנים, אבל זה חצה, לא אבנים. נכון. ויש לנו פה מה זה? סדר גפן. ו? ובקבוק. בקבוק שגזרנו אותו ככה כדי שיהיה משפך. כמו משפך. הוא בעצם המסננת שלנו, שדרכו אנחנו מסננים את המים, והם יהפכו להיות נקיים. אוקיי. השלב הבא שאנחנו עושים, אוקיי, זה לעשות מסנן. הדרי. לפי הסדר הבא, תכניסי את הצמר גפן ראשון, רואה זה סגור, מכסה סגור, עד הסוף, עד הסוף תכניסי בזהירות את זה עד הסוף, עוד עוד, זה המסנן שלנו, צריך להיות מעודק היטב היטב, נכון? יופי, אוי זה מעט, תביא עוד צמר גפן. בסדר. תשימי. בזהירות. יופי, לא ממש ממש חזק, אבל להדק. מצוין, אני אחזיק לך את זה פה. עכשיו, השלב השני זה לשים חול. תשימי חצי מהכמות, רגע. חול. לא ככה, לא ככה. יכולה לשפוך, כן. יופי, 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 יופי. תגיד לי מתי לעזור. עוד, עוד, עוד. יכולה לשים, אל תתביישי. יופי, יופי. עוד, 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 עוד. זה צריך לחסות הכל. רגע, רגע, רגע. מצוין. זהו, סגרי זה בזהירות. והדבר הבא שאנחנו נשים, זה? חצץ. נכון, אני מחזיק את זה. טוב? רגע, נשים עוד קצת חול. אני אשים. בסדר. בסדר. והדבר הבא זה שאנחנו נשים חצץ. חכה. את מצליחה? כמה חסוסים? גם תשפחי. ככה זה ייקח לנו שנים. אנחנו נתייבש עד שיגיע כל החצץ. יופי. אנחנו צריכים מהר מאוד לעשות לנו מסנן, נכון? אחרת אנחנו נתייבש בטבע. תשימי עוד. עוד, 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 הכל. יכולה לשים הכל. מצוין, מצוין. זה, ומה עשינו? מה ייצרנו פה? יש לנו מסנן שמוכן. מוכן. יפה. עכשיו, את רוצה, הנה. לעשות את הניסוי? כן, אני... חכי, אני אפתח את זה ויחזיק, כדי שהכוס פלסטיק לא תיפול. את תשפחי לבפנים את המים המלוכלכים ונראה מה יוצא לנו בסוף. בסדר? מוכנה? כן, זה... מים, מים, לשפוך. בואו נראה מה יוצא לנו. רואה, זה מחלחל לאט לאט. מחלחל, עד שזה ירד, נגיד לכם. וזה ירד מסונן. המים ירדו, נקיים ומסוננים. אוקיי? בינתיים נעבור לניסוי הבא. רגע, אבא הולך רק לשנייה לשפוך מים, ושתת אותם. תראה, הנה זה מתחיל, תראי, זה מתחיל לטפטף. אני הרגע בלב. רגע, דרי. כן. תראה? וזה מים נקיים, נקיים מן הטבע. ועשינו לעצמנו פילטר, בנינו לעצמנו מסנן טבעי. מהמם? מהמם. עכשיו מה את אומרת שנשתה? לעבור. שתה מזה. בסדר. אבא יהיה הראשון לנסות? כן. מה את אומרת? כן, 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 כן. טוב. טעים לך? מים חולים קצת, אבל כשאתה בטבע לא מתפנקים,
רוצה לשתות טיפונת? טיפונת. טיפ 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 טיפ. היא הטעים. משהו משהו. וזה היה השיעור הראשון שלנו. איך לשרוד בטבע ולהכין לעצמנו. מים טעימים טעימים. אז נתראה בשיעור הבא. ביי ביי.